Whoa, welcome to Eilat. Whoa, end of day one. זהו, out. out. This is out. יואב is tripping now. Oh. מה? למה? את כל המה? יפה מאוד. למה זה אמור לעניין אותנו אבל? סתם. לא. Motherfuckers! לא רואים. We are in Eilat. We are in Eilat. אני רוצה לעשות צעקוע חינם. מה זה כאילו? אני רוצה לעשות צעקוע חינם. זה נראה לי כללה כזאת. זה פרסומת לטנטיה. טוב, ברגע זה אני מוחק את מה שצילמתי.